אתם לא משאירים משהו? לא. טוב, מתן, מה קורה פה בעצם? רק עכשיו עשינו פה קניית גיחה, גיחה מיוחדת של רק קניית חורף, עלינו מעל ה-30,000 שקל, כרגע רק בקנייה הזאת. עשינו פה באמת קנייה הכי מטורפת שאפשר. בואו נעבור רגע, מה יש לנו פה? אלה מילים שקנינו ללוחמות, אוקיי, ברמה הכי גבוהה. תראו איזה ג'קט. זה ג'קט לבנות. אף אחד לא תתנגד לקבל כזה ג'קט. תראו רק את האיכות. תראו איזה יופי, 450 שקל. יש לנו פה חולצות טרמיות גם. שלוש ארגזים של תחתונים מהסוג הכי טוב שיש. ג'קטים מטורפים גם, 700 שקל ג'קט. 745 שקל, ג'קטים. כן. אין איכות כזאת, אין רמה כזאת. עוד מילים, מילי גשם. בבקשה. פדרים. כל זה גם שלנו, ג'קטים, טייצים לנשים, ותחתונים, זה חולצות טרמיות. תראו את המחירים, 130, 130, נגמר הכל. יאללה, בוא נסגור קופה.